זוכר איך זה נולד, הרעיון הזה? זה התחיל מהמודיעין שהגיע המוסד על הדירה, ובדרך כלל תמיד סורקים אם המוסד יכול לעשות את זה לבד, בדרך שיש הבטחה. אמנון, ראש אמן, פנה אל אחד, אומר לי, שמע בוגי, המשימה הזאת הוטלה על המוסד כבר כמה שנים, אם לא מצליחים לבצע אותה. אמר לי, תסתכל, תראה מה אתה יכול לעשות. מזה זה התחיל. בתחילת חודש מרס 88 המוסד מעביר לצהל מידע מדויק על מיקומו של אבו ג'יהד בתוניס. על סיירת מטכ"ל ומפקדה, אלוף משנה בוגי יעלון, מוטלת המשימה לחסל אותו. זה מרחק של 4 ימי הפלגה. לבוא מהאוויר אתה לא מפתיע, אתה צריך לבוא בחשאי, אז אתה צריך להגיע דרך הים. נדנדויות לא קלות, בעיקר במצרי מסינה, יש כבר גלים גבוהים, והסטילים זה ספינות קטנטנות, הן נדנדות, אז חיל הים אין לו בעיה, הן כבר כולן כבות כאלה יציבות, חוברות מודבקות אולי לבטן בפנים. אחד המאמצים שלך הוא בכלל להישאר ממוקד, וכל דברים צריך זה, יש המון פעולות שצריך להשלים, תדרוכים אחרונים, זה, בדיקות. כשנחתתי על החוף, עוד היה בטוח שהוא בבית. אבל הערכנו שהוא יגיע בשעה מסוימת גם מאוחרת. בוגד, בוגד, this is Richard. You can leave the station. You can leave the station. Do it fast. הייתי מיד אחרי החוליה הראשונה. כשהגעתי כבר הבנתי שהחוליה הראשונה הייתי אחריה, עד בריצה פגעה נכון. ועכשיו להתחיל טיפול. הייתה עדות של אחד מבני הבית שאחרי שירו באבו ג'יהד עלה בכיר ישראלי, ירה כדור בראש לאיש ובידי שהוא מת. הוא מת. אתה האיש? הוא מת.